שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-13 באוקטובר 2016. אני מקווה, שלום ג'ורג'יה, מה שלומך? בואי, את מוזמנת. את רוצה לבוא? ביי. נשארת שם, אוקיי. אני מקווה שהצום עבר לכם בקלות למי שצם ושיום כיפור בכלל עבר טוב. היום בבוקר, יום חמישי, יש לנו בכלל לאורך כל היום עד הערב, יש קצת הרגשה פאסיב אגרסיב שנובעת מזה שאנחנו מאוד רוצים לקחת דברים קדימה, אנחנו מאוד רוצים לקדם דברים בימי העבודה היחידים שיש לנו החודש, אבל אנחנו מאוד מאוד רגישים, אנחנו יכולים להיפגע, יכולים לגעת לנו בקצות העצבים בקלות, אנחנו צריכים לשים לב לזה. הביטוי האסטרולוגי של זה שהירח בדגים צמוד לנפטון, זה כבר עושה אותנו רגישים מהרגיל, קצת תלושים מהזמן והמרחב, יכולים להיות גם מבולבלים, להרגיש קצת אבודים, להרגיש קצת אסטרונאוטים היום בבוקר, ובאותו זמן יש גם משושה למרס שמאוד דוחף לקחת דברים קדימה וגם מביא איתו אסרטיביות. הירח יהיה על הזנב, מה שעושה אותנו בכלל גם נוסטלגיים ויכול להיות גם מלנכולים טיפה לאורך היום, ואחר הצהריים במרובה לשבתאי, שזה זמן שאנחנו צריכים להיזהר מקונפליקטים וכל מיני אימותים עם אנשים שגבוהים מאיתנו בדרגה, עם בוסים, עם בוגרים מאיתנו, מבוגרים מאיתנו, גם הורים נכנסים לאספקט הזה, ובכלל עם סכרים דומיננטיים. רק אחר הצהריים כבר השמיים מתייצבים, יש משושה לפלוטו, זמן שהעוצמה הפנימית חוזרת אלינו פנימה, וכנראה שזה גם בגלל שאנחנו מרגישים שהנה אנחנו הולכים לקראת חופש גדול עוד פעם. רק מזכיר ששבתאי עדיין נמצא במרובה לדרקונים, זה זמן שהבגרות שלנו והאחריות שלנו והמוסר שלנו נמדדים. והפעולות שאנחנו עושים עכשיו, נשלם עליהן אחר כך, בין אם לטובה ובין אם לרעה. אז אנחנו צריכים לשים לב לבני אדם שאנחנו מחליטים להיות. אז זהו, שיהיה לנו גם המשך חגים שמחים. תודה שהקשבתם, ואני מזכיר, ב-31 לאוקטובר מתחיל קורס אסטרולוגיה התפתחותית איתי, לא צריך ידע מוקדם, בפורמט וובינרי, זה אומר שאפשר ללמוד מהמחשב או מהטלפון החכם, פעם בשבוע שיעור איתי באינטרנט, שאפשר לראות את הכל, אפשר לשמוע את כולם, והכל מוקלט, ככה שגם אם מפסידים שיעור, מקבלים את הוידאו של השיעור אחר כך, אפשר לצפות בו מתי שרוצים. אני מאוד אשמח לשמוע מכם, בכלל גם לייעוצים אישיים. אז תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.